מה שאתה מעשוי זה לתוך עשוי שתר. עזבתי את זה כל החוץ. מה זה תוציא החוצה? אמרתי לך למטה על עשוי שתר. לא, אמרתי תוציא החוצה. כל הלילה זה עשוי שתר. בחוץ. זה לא טוב? זה נהיה דפי. שמתי את זה בשבועים של החנמה. אני מאוד אוהב. מישהו לא אוהב בועט את זה שיעשו עליו? לא, זה כבר נשאר את זה. לבטח זה. בעבודה זה שלום, שלום, שלום. מי בא אליי? מי בא אליי? טוב. נו, תעלה לפרחים ותתרומם כבר. יאללה, כן, זה כבר... יאללה, אתה שבועיים אתה דוחק, כן? מה? זה משחק כבר ללכת. אין זמן, צריך ללכת. לא, אם הוא יעמוד 8 חודשים הוא ילך. הוא צריך קודם לעמוד.